מה שאנחנו רואים מאחוריי זה החדר הנקי שלנו, אחד מהחדרים הנקיים. החדר הנקי עובד ברמה של קלאס 5, יש כ-15 עובדים בחדר שעובדים סדר גודל של 10 שעות ביום ומייצרים כמעט 200,000 שקלים בחודש, מרכיבים אותו בחדר הנקי. אנחנו מייצרים בעצמנו כל מה שאפשר. לדוגמה, המבחנות והפקקים שהשתל נארז בהם. יש לנו מחלקת פלסטיק שלנו שמזריקה לתוך החדר הנקי את המבחנות, וכך גם האיכות בטופ וגם המחיר ללא תחרות. תודה שצפיתם בנו. בפרק הבא נראה את הטיפול בחלקי העל.